מכבד אותנו כאן בנוכחותו גדול המומחים בנושא האסלאם. אנחנו יודעים שהיום במערת המכפלה המציאות היא מאוד מורכבת, ולכאורה נדמה שהמוסלמים היו פה מאז ומתמיד. פרופסור משה שרון ינתח ככה את הזיקה של המוסלמים למערת המכפלה ואת המקורות שלמעשה תובעים את הקשר ואת הבעלות על המקום. בבקשה, פרופסור שרון. ב-1969 התפרסם ספר במימונו של המלך פייסל בן עבד אל-עזיז בן סעוד, מלכה של ערב הסעודית. הספר הזה הוא ספר שנכתב על ידי אחד מחשובי המלומדים המוסלמים בשם אבן תימיה, שעל בסיס תורתו קמה האסכולה הווהבית שעליה מבוססת ממלכת ערב הסעודית, והספר הזה הוא נגד ירושלים ונגד חברון. הספר הזה מוכיח אבן תימיה בין המאה ה-14, מוכיח באותות ובמופתים שאסור למוסלמים להיכנס למערת המכפלה או להתפלל בה, ואסור להם להתקרב לסלע שעל הר הבית. וזה בעצם ממשיך כיוון שלם של מחשבה מוסלמית הלכתית שטוענת שהנביא מוחמד אסר להתפלל בבתי קברות. יש על כך חדיסים רבים ודיון גדול. וכיוון שמערת המכפלה היא בחזקת בית קברות, מכאן שאסור למוסלמים להתפלל בה. הספר תורגם לעברית? לא, הוא לא תורגם לעברית. משרד החוץ הישראלי יודע. אבל כדי לומר לכם שהספר קיים, צילמתי את דפי השער שלו ואת הקטעים החשובים שישנם בו. פרסמתי את הדברים במאמר גדול מאוד שנתבקשתי על ידי האנציקלופדיה של האסלאם שיוצאת בליידן בהולנד לכתוב אותו. התכוונתי לכתוב שני עמודים וכתבתי 11 עמודים צפופים שכולם התפרסמו מילה במילה באנציקלופדיה של האסלאם. אז מי שקורא אנגלית יכול בקלות להיכנס לאנציקלופדיה של האסלאם, מהדורה השנייה החדשה, ולקרוא שם את המאמר השלם על חברון בכלל, וכמובן במקורות הערביים. לכן זאתי גישה, הגישה הזאת שאסור להתקרב בהר הבית, לסלע, ומפני שהוא נקרא קיבלת אל-יהוד, מפני שהסלע הוא כיוון התפילה של היהודים, זה כותבים מוסלמים, לא אני. ובין השאר, אני רק מזכיר דבר אחד מעניין, בין השאר כותב הגיאוגרף יקוט מן המאה ה-13 בספר, באנציקלופדיה הגדולה שלו, שנקראת מועג'ם אל-בולדן, זאת אנציקלופדיה שעוסקת בארצות האסלאם ומעבר לו, הוא כותב על העיר מולטן והודו. הוא כותב על העיר מולטן ככה: העיר מולטן זאת היא הקיבלה של ההודים, זה המקום שההודים מתפללים אליו,
כמו שירושלים זה הקיבלה של היהודים. זאת אומרת, צריך להבין שהייתה הכרה בספרות הערבית שיש קשר מהותי אורגני בין היהודים למקומות הקודש בארץ ישראל. אלא מה? פה אני צריך להקדים הקדמה קטנה בקשר ליחסו של האסלאם להיסטוריה ולגיאוגרפיה. מנקודת ראותו של האסלאם, אברהם אבינו היה מוסלם. ויצחק על כן היה מוסלם, ויעקב היה מוסלם, ויוסף היה מוסלם, ומשה רבנו היה מוסלם, בעצם כל הנביאים היו מוסלמים. תשאלו כולם, גם ישמעאל וגם יצחק. יש ויכוח גדול את מי הקריבו, את מי רצה אברהם אבינו להקריב, את יצחק ואת ישמעאל, והמלומדים המוסלמים מורטים את השערות אחד לשני, זה אומר יצחק וזה אומר ישמעאל, ואין על כך הכרעה, אבל זה איננו משנה, מפני שגם יצחק וגם ישמעאל היו בניו של אברהם, וממילא אומר הקוראן, אברהם היה לפני שתרד התורה, ועל כן הוא לא היה לא יהודי ולא נוצרי, אלא הוא היה מוסלם. עכשיו, זאת אומרת, כאשר מסתכלים על תפיסת האסלאם, את ההיסטוריה, וזה חשוב לזכור, זה בהקדמה הקטנה שלי, ההיסטוריה כולה הוסלמה. כלומר, יש רק היסטוריה אחת בעולם הזה, מאז אדם הראשון, שהיה מוסלם דרך אגב, מאז אדם הראשון ועד ימינו אלה, ועד כל סוף כל הדורות, ישנה היסטוריה דתית אחת, הייליגן גישיכטה אחת, שנקראת שם, בהיסטוריה הזאת, היסטוריה מוסלמית, אני השתמשתי בהייליגן גישיכטה, מפני שזה הביטוי המדעי שאנחנו משתמשים בו בשביל לתאר היסטוריה קדושה. לכן ההיסטוריה הקדושה של העולם, לפי תפיסתו של האסלאם, היא רק היסטוריה מוסלמית. ועל כן, כיוון שישנה היסטוריה מוסלמית, ישנה גם גיאוגרפיה מוסלמית. מדוע? מפני שכל מקום שחיו בו הנביאים המוסלמים, ובכללם הנביא דוד המוסלמי, הנביא שלמה, סולימן המוסלמי, כל אלה כמובן גם הסלמו את הגיאוגרפיה שהיו בה. על כן, אין זה משנה מבחינת האסלאם אם תאמרו על הג הבית היה בית המקדש של שלמה, התשובה ועוד איך נכון, ודאי שהיה בית המקדש של שלמה, אלא אנחנו נקרא לו היכל שלמה, כך זה נקרא היכל סולימן, והוא היה כמובן המסגד הראשון שבנה שלמה המלך על הר הבית, הלא הוא מסגד אל-אקסא. לכן מסגד אל-אקסא זה היה המקדש, וזה לא מפריע למוסלמים בכלל, בהתלהבות רבה מאוד, הם מתארים אפילו את עבודת המקדש, הכל כפי שהיה בימיו של סולימן, שהיה כמובן נביא מוסלמי. הוא אמור, לא שכחו אף אחד. אבל מה שכן הוא, הנביאים המאוחרים אינם כמובן מוכרים למוחמד, בכלל הכיר מעט מאוד שמות, אבל הנביאים המאוחרים גם אם מזכירים אותם, כמובן שאין שום בעיה אם אללה דיבר איתם, הוא דיבר עם נביאיו המוסלמים. כן, ברור לכם לגמרי שאפשר גם לסגור את ההרצאה עכשיו ולומר, כל היחס לחברון, כל היחס לירושלים נובע מן התפיסה הבסיסית הזאת שקיימת רק היסטוריה אחת וממילא קיימת רק גיאוגרפיה אחת. לזה צריך להוסיף עוד דבר אחד. האסלאם טוען שהוא לא רק הדת האחרונה, אלא הוא גם החותם המאמת את כל הדתות האחרות. ועל כן הקוראן הוא ספר הקודש הכי אותנטי שירד בלשונו של הקדוש ברוך הוא ישר למוחמד. כל שאר כתבי הקודש זויפו על ידי היהודים ועל ידי הנוצרים, they were not good custodians, הם לא היו שומרים טובים של כתבי הקודש האלה. אבל אם מישהו רוצה לדעת מה בדיוק נאמר, צריך שילך אל הקוראן, מפני ששם ישנו המסר האמיתי, שבלי שום תוספות, כפי שהוסיפו אותם יהודים ונוצרים. ליד הקוראן, כמובן, ישנו החדיס, ישנה המסורת האסלאמית שמבטאת את דבריו של מוחמד,
שהיה נמנע טעות, infallible, מעשום בערבית. על כן כל מסורת שאפשר להוכיח שהיא באה מפיו של מוחמד, ולא ניכנס לשאלה אם אפשר להוכיח או לא, אפשר לומר שהיא באה מפיו של הנביא שהיה נמנע טעות, ועל כן מעמדה של המסורת לעתים קרובות מאוד קרוב למעמדו של הקוראן עצמו. על כן האסלאם איננו מכיר באמת שנמצאת אצל מישהו אחר. וזה אגב צריך לזכור גם שמתעסקים במציאות הפוליטית שאנחנו נמצאים בה היום. כל האמת נמצאת רק בצד אחד. הבעיה של היהדות ושל הנצרות היא שיצרה מושג שאומר אולי גם לצד השני יש מה לומר, ואז נוצר הדבר הנורא שבגלל זו אנחנו איננו יכולים לעמוד מול המוסלמים, והוא even-handedness, כלומר גם דעתי אבל גם דעתך אולי אפשר להגיע לדרך ביניים. בתפיסת האסלאם לא קיימת דרך ביניים כשמדובר בלא מוסלמים, קיימת רק אמת אחת, וזאת האמת האסלאמית, אין אמת אחרת. ועל כן גם נשים לב לאורך כל ההיסטוריה, אם האסלאם היה מספיק חזק, אז על כן הוא לא התחשב בכלל בקיומה של מסורת אחרת שעמדה מולו. גם היום, במסע ומתן שכביכול רוצים לנהל, הצד השני אומר, קודם כל תן את האמת שלי, אחר איך נדבר. כלומר, שימו לב גם איך מדעיך, אני מדבר כבר לא על האסלאם, אלא על התרבות האסלאמית שעומדת בבסיס כל התפיסה של מסע ומתן במזרח התיכון. וצריך לזכור לעולם, לא קיים דבר כזה שלצד השני יש בכלל זכות כלשהי, אין דבר כזה. כל הזכות נמצאת רק בצד אחד, הוא הצד האסלאמי, והצד האסלאמי גם קבע מה מעמדו של הצד השני. אם הצד השני מוכן לקבל את המעמד שנקבע לו על ידי האסלאם, הנה מה טוב. אם הוא איננו מוכן לקבל את המעמד הזה, אז כמובן הוא צריך להיות חשוף לאפשרות שהאסלאם יכריח אותו לקבל את המעמד הזה. אז זאת היא התפיסה הבסיסית, וממנה נובעים כל שאר הדברים, וממילא כמובן גם המסורת האסלאמית לגבי מערת המכפלה. כן, ישנו, נכתב למעשה על חברון, ספר אחד חשוב ביותר, שנקרא אל אונס ג'ליל מתאריך אל קודס ולחליל. זאת אומרת, המסורת היפה על ההיסטוריה של ירושלים וחברון, יש כמובן תמיד זה חורז שם הספר. אל אונס ג'ליל זה לא, אין לו משמעות בכלל, אבל מתאריך אל קודס ולחליל זה המשמעות של הספר. הספר נכתב במאה ה-16, בתחילת המאה ה-16, על ידי מלומד חברוני, בשם מוג'יר א-דין אל-עולאימי אל-חנבלי. הוא היה דווקא חנבלי, כלומר מהחבורה הזאת שהייתה צריכה לומר שאין לחברון מעמד כמקום, יש לה מעמד מקום קדוש, אבל אסור להתפלל בו בשביל מוסלמים. אם היהודים באים הנה, אז זה עניין שלהם. למה אסור להתפלל? מלומד אחר בשם אל-עבדרי, שהיה מלומד צפון אפריקאי, הסביר. אין אנחנו יודעים איפה נקברו האבות והאימהות, ועל כן כשתיכנס לתוך מערת המכפלה, מי יודע אם אינך דורך על קברות האבות והאימהות, וממילא על כן אסור להיכנס אליהם. אז באו מלומדי האסלאם והיו צריכים לפתור את הסוגיה הזאת. יש דיונים מהסוג של האצבע הזאת שעולה למעלה, יש דיונים גדולים, והמסקנה היא אחת של אלה שהלכו עם, כמובן הלכו לצד היותר קיצוני ואמרו אסור להיכנס, אסור להתפלל, ושזאת גישתו של אבן תיימיה, אבל המלומד החברוני לא יכול לקבל זאת גם אם הוא מאמין בכל מילה שאבן תיימיה כתב. הוא אומר אבן תיימיה רק טעה בדבר אחד, האבות זה רק הגופות שלהם שקבורים שם. במציאות הם חיים וקיימים, ועל כן אין אנחנו דורכים עליהם. כן? הגישה היא, יש פה עניין של
חיותם של האבות, גם אברהם, יצחק ויעקב ונשותיהם. ועכשיו כמובן המסורת מתארת, מסורת מתארת כיצד הגיעו האבות לחברון. קודם כל כמובן אברהם שמתואר, הוא מתואר בכבשן האש, עם נמרוד, כל הסיפורים שאתם מכירים מן המדרש נמצאים שם כמעט בשלמותם, אלא שהם מצטטים חכמים מוסלמים שמספרים אותם. ואברהם מגיע בדרכו לחברון ומתה אשתו שרה. והוא הולך למושל של חברון, שהיה מלך חברון, שמו עפרון, ואומר לעפרון שהוא רוצה לקנות ממנו מערה. ועפרון אומר לו, תקבור איפה שאתה רוצה. ואומר אברהם אבינו, אומר לו, הוא רוצה לקנות, הוא לא מוכן, לא מוכן לקבל דבר בחינם. אז עפרון אומר לו, תן לי 4,000 דינר, ותדעו לכם שהדינרים באותם ימים הם כמו 100 דינר של ימינו כל אחד. כך כותב המחבר. ואז אברהם אבינו אין לו 4,000 דינר, זה הרבה כסף. ואז הוא יוצא מהמקום וכולו עצוב, מפני שעכשיו העפרון הזה מוזכר כג'בר, זאת אומרת כעריץ. ובדרך פוגש את אברהם אבינו גבריאל. מדי פעם גבריאל מתגלה אליו, המלאך. המלאך שואל אותו, מדוע אתה עצוב יא אברהים? אז הוא מספר לו את הסיפור, אז אומר לו, אללה שלח לך כך, 4,000 דינר, לך תשלם עבור המערה. וכולך אברהם אבינו לעפרון ונותן לו 4,000 דינר, וכמובן מסביר לעפרון ש... ריבונו של עולם הוא שנתן לו את הכסף, הוא יכול לקבור שם את שרה, הוא קובר את שרה במערה, בשדה. אחר כך כשהוא מת, קוברים אותו לצידה. אז קוברים אותו בפד, ליד הפתח של המערה, כך כתוב, ליד הפתח של המערה, את שרה מצד מזרח ואותו מצד מערב. אחר כך מת בנו יצחק, וכמובן, ואחר כך באמת כמובן, עכשיו יש שאלה איך קוראים לה ריקה, מתה ריקה. עכשיו זה ברור לנו לגמרי שהיוד בערבית יש בה שתי נקודות למטה, פשוט תושיבו עוד נקודה, אם תוציאו את הנקודה האחת, יבצע ריבקה. ובכן, קברו את ריקה מול שרה, וקברו את יצחק מול אברהם. ואחר כך מת יעקב, לא, ישמעאל לא שם, ישמעאל קבור במכה, לא פה, אבל כן, נגיע לעשיו, יעקב מת, וכמובן גם מתה אשתו ליקה, עכשיו אשתו ליקה, עכשיו מקומות הווקילה, אסמוה איליה, ויש אומרים ששמה היה איליה, ויש אומרים ששמה היה ליה. אז יש לנו, יש אומרים, כן? כי לא, הם לא קראו טקסטים, הם קיבלו סיפורים, ותעשייה בסיפורים האלה נמצאים. עכשיו, באים לקבור את יעקב, ואז מופיע על עיס. מופיע על עיס, יחד עם החברים שלו, ועל עיס מתנגד שיקברו את יעקב, ושאומר שהמקום הזה מגיע לו. כי הוא הבכור. ואז אחד מבני יעקב מתעצבן עליו, נותן לו סטירת לחי, מעיף את הראש שלו, והראש של עיס נופל לתוך המערה. מסכת סוטה מכירים? טוב. וכן, ראשו של עיס נופל למערה, כלומר כל הסיפור, אתם רואים איך שהוא מתגלגל. במסכת סוטה אנחנו מוצאים אותו, המדרש הזה מתגלגל בפיהם של מספרי סיפורים. הסיפור עם נפתלי, איילה שלוחה, זה מסובך מדי, אז הוא איננו מופיע, אתם יודעים מה אני מתכוון, כן? כן, שנפתלי, אפילו שלא נפתלי מצרים, נפתלי רץ, ואז כמובן, השמות האלה, חושים, זה, הכל השם, הם מסובכים מדי בשביל מספר הסיפורים. מספר הסיפורים, רוצה את הסיפור, הסיפור אומר, נתן לו סטירת לחי, נפל לו הראש לתוך המערה, זה מה שחשוב. וכך נשאר הראש, יחד עם יעקב שנקבר לצד המערה, זאת אומרת לא בדיוק בתוך ממש בפנים אלא ליד הפתח, ו-
וכשמתה ליקה, או יותר נכון מתה ליקה קודם, אתם יודעים זאת ליקה, כן? כשמתה ליקה קודם, אז הוא קבר אותה שם, ובדיוק מול הקבר של שרה, מהצד השני של האזור הפתוח, ככה זה נקרא, ומסביב למערה הזאת, המקום הזה, המלך שלמה בנה את החומה הגדולה שנקראת החומה הסולימנית, הסור הסולימני. לפי המסורת האסלאמית, מה שאתם רואים מסביב זה הסור הסולימני. והמסורות, מסורות רבות ממשיכות להתגלגל. לגבי עשיו עצמו, גופו של הלעיס נקבר במקום שנקרא סעיר. ועד היום הזה מראים בסעיר את מקום קברו של הלעיס, שהוא כמובן לא צריך להגיד, שזה השם של הערבי של עשיו. עיס זה כותבים עין יו צדי, כן? על עיס. ובכן, זה לגבי הסיפור, לגבי המערה עצמה. במשך הדורות, כמובן, המערה הזאת הייתה מערה מקודשת, גם ליהודים, ואחר כך בתקופה הביזנטית, הוא קם במה שהוא קם, התקופה הצלבנית, הוא קם המבנה בעצם שאתם מכירים אותו היום. והמוסלמים כשהם כבשו במדי הצלבנים את חברון, אין תיאור של הכיבוש, מפני שכנראה חברון נפלה כמו ירושלים בלי קרבות, בכלל כל סוריה נפלה בלי קרב, הסיפור כאילו היו קרבות ענק, אני הזמתי את הסיפורים האלה במאמר גדול מאוד שכתבתי, פרסמתי בקתדרה, נדמה לי 104, על קרבות ההכרעה, אמרתי שכל קרבות ההכרעה שמתוארים באסלאם הם סיפורי מעשיות של מספרי מדורות, אין לו היה ולא נברא, זה כל, הכל זה, וזה התפרסם אחר כך באנגלית במאמר עוד יותר גדול, בסטודיה אוריינטליס, ככה שגם קוראי האנגלית בעולם והחוקרים מקבילים ומכירים את הסיפור כולו. כן, זה לא, כן, גם לגבי חברון אין לנו שום סיפור איך זה היה, אבל קרה דבר מעניין, מסופר שהנביא מוחמד העניק את חברון עוד כשהיה במכה, אני מקווה שאתם מאמינים לכל מילה שלי, העניק את חברון לחברו וידידו תמים את דרי. המשפחה, משפחת הדרי, משפחת תמימי שנמצאת בחברון, טוענת שחברון היא שלה, בהענקה מיוחדת של מוחמד. יותר מזה, גם מראים תעודה שחתום עליה מוחמד עצמו, שבה נמנה חברון לתמים את דרי. זה מצד אחד. מצד שני, כמובן, כולם מדברים על מוחמד, על אברהם, שכמובן קשור בסדום, הוא יצא מקום שנקרא יקים, לא רחוק מבני נעים, ושם הוא כמובן ראה את סדום מתהפכת ואמר, הלא הוא אל-חק אל-יקין, זאת האמת לאמיתה, ומלאים שם את סימני רגליו טבועים בסלע. ובכן, המסורות כמובן באופן טבעי יוצרות את מה שהן יוצרות. אני רוצה, כמובן שזה זמן קצר, אני רק נתתי לכם טעם של הדברים שישנם. הספר של מוג'יר א-דין, לפי דעתי, צריך להסתרגם חלק גדול שלו לעברית. מה? לא מבין. באנגלית? לא, הוא ישנה רק בצרפתית. מספר, ליסטואר דה הברון, הברון לג'רוזלם, זה הספר בצרפתית, בדיוק גם לחלקו לצרפתית. אני אסיים בזה שאני אומר לכם שדבר החשוב בעיניהם של המוסלמים זה שאברהם אבינו היה באמת, ידו הייתה פתוחה, הוא היה נדיב, ועל כן הם הקדישו המון הקדשים, לאורך כל הדורות, הקדישו הקדשים בשביל הרוחות שמחלקים אותם למבקרים בחברון ולתושבי חברון. עד היום הזה, אני שאלתי חברים פה, אמרו זה ישנו, נכון עד היום הזה, לפעמים עד 15,000 כיכרות לחם ביום שחילקו אותם, ושזה הקדישו הקדשים עצומים, אבל החנבלים אומרים בשום פנים ואופן אסור לגוע באוכל הזה, מפני שזה מבזה את אברהם אבינו. אברהם אבינו היה נותן בשר ואתם נותנים עדשים. זה דבר שהוא בחינת ביזיון. כמובן הייתה התנגדות קשה וגדולה מאוד לכך שבערב כאשר חילקו את הדשישה, כך קראו לזה הדשישה או הסימט,
כשחילקו את זה, הייתה תזמורת מנגנת, הייתה תזמורת של תופים וחצצרות בתקופה הממלוכית במשך שנים רבות, מנגנת בערב כאשר חילקו את האוכל הזה לכבודו של אברהם אבינו. כאמור, אלה הם רק, תת לכם טעם קטן קצת ממה שיש לנו, מי שרוצה לקרוא ויכול לקרוא באנגלית, יכול לקרוא את מאמרי הגדול באנציקלופדיה של האסלאם, אני שמח ש... האזנתם לי כל כך יפה, תודה. רגע, יש פה, אני חושב שעמדתי בזמן, ואפילו מותר לי לשמוע שאלות, אז בבקשה. רגע. תנהל תשאלו. פרופסור שרון. כן. אי אפשר... לשמוע את ההרצאה שלך מבלי לנתק אותה מהמציאות היומיומית שלנו, כיוון שבסך הכל זה מידע, ומידע זה כוח. אני שואל ותוהה, ואני כאדם שבאמת מסתובב בארץ, שואל ותוהה בין כל הפוליטיקאים הגדולים שלנו, האם מכירים בכלל את הסיפור הזה? האם מישהו יודע את הסיפור הזה? כן, התשובה לשאלה שלך, לפי דעתי, אני לא בטוח, אבל התשובה לשאלה שלך היא סתונית. אבל אני חושב שמן הטעם הפשוט, שמאז הלך דור הנפילים שהיה בארץ הזאת, פוליטיקאים הפסיקו לקרוא. ואני מדבר לקרוא, הכוונה היא לא לקרוא ידיעה בעיתון או מה כתבו עליי במעריב ובידיעות אחרונות, אלא באמת לקרוא בדרך שקראו עד כדי כך שאם היה צריך ללמוד ביוונית, אחד מהמנהיג החשוב של העם הזה, ולפני הרבה שנים הלך ולמד יוונית כדי שהוא יוכל לקרוא במקביל את תרגום השינים. וזה כבר אתה לא יכול לצפות אף אחד מהפוליטיקאים לפי דעתי החיים היום. גם כאשר ניסיתי בתקופה מסוימת שגרלו אותי לטפל בעניינים של יום יום, בהיותי יועץ ראש הממשלה לענייני ערבים, גם אז התברר לי לגמרי שלקרוא זה לא דבר שפוליטיקאים אוהבים, מפני שאילו הם היו קוראים באמת את מה שמלומדים מכינים להם, יכול מאוד להיות, ואני בכלל לא רוצה להזכיר שמות, אני אכנס לזה, כי אנחנו מדברים פה בציבור, ודברים יכולים לצאת החוצה. אילו הם, לפי דעתי, אילו הם היו קוראים את מה שהיו כותבים להם, יכול מאוד להיות שלא היו מגיעים להחלטות שבנקודת ראות שלי, אלה מחלטות הרות קורה. זה לגבי השאלה שלך, אני חושב שאני הייתי עליה. ובכן, אני אסביר מדוע. הממלוכים שהתחילו לשלוט בארץ הזאת בערך בשנת 1250 והמשיכו את האיובים, היו סונים אדוקים, אבל הם לא היו חנבלים. הם היו סונים אדוקים, ובשבילם מקומות הקודש שהסונה קידשה אותם, ובמיוחד אחרי הכיבוש הצלבני של ירושלים והכיבוש המוסלמי שלה, כאשר ירושלים, חברון ומקומות קודש אחרים עלו לקדמת הבמה הפוליטית, הממלוכים היו מאוד מאוד קנאים, בעיקר ביחס ללא מוסלמים. שנת 1266, הסולטן הממלוכי בייברס בא לביקור בחברון, הקדיש הקדשים רבים, וכשהוא בא לביקור פה הוא ראה שיהודים נכנסים ומתפללים בתוך מערת המכפלה. אמר מה? וזה פחות או יותר מה שהוא אמר, אמרו לו זה יהודים, ואז הוא אמר אסור להם להיכנס למערה בכלל. והאיסור הזה באמת ענה על ציפיותיהם, על חלומותיהם של אנשי כלי הקודש שהיו בחברון,
שנאסר על היהודים עד 1967 להיכנס למערה. העניין של המדרגה השביעית, הלא מדרגה השביעית, אין לו, לפי דעתי, לא קבעו בדיוק לאיזה מדרגה, אבל בדיוק במדרגה השביעית יש חור שאפשר היה לעמוד מולו, למול המערה שהייתה בפנים, או ככה הייתה האמונה. לא נאמר באיסור מדרגה שביעית, אבל היהודים באמת מאז נעשתה לישראל, הם הכניסו לתוכה. פרופסור שרון,